שלום, שמי יובל. כמו שאתם רואים, אני נמוך קומה. ביום שלישי נדפוק על דלתכם, אנא, פתחו את הלב שאני אוכל לראות פעם אחת סרט לא משואה ראשונה. תודה. שלום, זה שוב יובל, בזכותכם גבעתי. אני מודה לכל התורמים, תבוא עליכם הברכה. די לתרום. זה כבר מתחיל להפריע. הבנו, ביקשנו, די, תודה, אני כבר מסודר, די. אתם לא תורמים מה אומרים לכם? מספיק עם כל ההתרמות האלה. בגללכם אני לא נכנס לדלת כבר. איפה הימים שהייתי גמד?